שלום ילדים, מה שלומכם? וואו, אני כל כך נרגש לפגוש אתכם. טוב, קודם אני אציג את עצמי. קוראים לי שימי, נעים מאוד. ואני חבר מאוד קרוב של שייני הגננת. אנחנו חברים מאוד מאוד טובים. שייני הגננת דיברה איתי היום בטלפון, כי אתם יודעים, אנחנו כולנו בבית, גם אני בבית. אני לא יוצא מהבית, רק קרוב לבית, כי אנחנו מאוד עושים ושמרתם לנפשותיכם. אנחנו שומרים על הבריאות ולכן אנחנו נשארים בבית. אז גם שייני בבית. אבל היא סיפרה לי שיש בצופים את ילדי גן חב"ד צופים, שהם ילדים מקסימים וטובים, שעושים הרבה חסדים והרבה אהבת ישראל. ואני מאוד מאוד התרגשתי, מאוד התרגשתי, ותודה רבה. ואני נורא רציתי לפגוש אתכם ולדבר איתכם, לעשות איתכם כיף, ללמד אתכם. אז שאלתי את שייני הגננת אם אני יכול לבוא לפגוש אתכם, והיא אמרה לי בשמחה. אז אני מאוד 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 מתרגש. אז קודם כל, אני רוצה לספר לכם שהיה לי חג ראש השנה מאוד כיף, והייתי בבית הכנסת ושמעתי את תקיעת השופר. גם אתם שמעתם? יואו, איזה כיף. מה, וגם אתם אכלתם תפוח בדבש? גם אני אכלתי תפוח בדבש, וזה היה מתוק וטעים. היה לי כל כך כיף. מה זה? מה יש פה? יש פה איזה חיה? וואי! אולי נכנס לפה איזה עכבר? מה יש לי פה בחדר? וואי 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 וואי! מה נכנס לנו לפה לחדר? אולי נכנס לי איזה ג'ירפה? ילדים, אתם יודעים מה זו החיה הזאת? אני מנסה, רגע, אני אחפש אותה, אולי פה מתחת ל... לא, היא לא מתחת לשולחן, אולי פה למעלה, רגע, לא, אולי פה, לא. וואו, אני ממש ממש חושש. אני לא מבין, מה זו החיה הזאת? תעלי לבית דבורה. וואו, אתם ראיתם פעם דבורה? וואו, אני מסתכל עליה עכשיו. וואו, הנה היא פה, היא פה. הנה היא כאן ממש. וואו, אני מסתכל על הדבורה. היא יצרה רגע על הצוף. וואו, היא יצרה על הפרח שנמצא לי בגינה. הנה הפרח. והדבורה פה בפנים. וואו, איזה צבע יש לה, איזה צבעים. רגע, אני רואה ראש ועיניים וגם כנפיים, רגליים אפילו. הנה הבטן שלה. וואו, הצבעים שלה. רגע, בוא נראה, יש לה צבע צהוב, יש לה צבע שחור, וואו, ואפילו קצת כתום. אתם יודעים שהצבעים האלה, צהוב, זה צבע של עזרה. זה בא להזיר אותנו ולהגיד לנו, עצור! כי הדבורה לפעמים יכולה לעקוץ, אם היא מרגישה מפוחדת. וואו, איזה מרתק להסתכל על הדבורה מבפנים, וואו. מה זה? אני רואה גם, מה זה? יש לה בפה? מה זה? רגע. יש לה בפה עוקץ. אתם יודעים למה יש לה עוקץ? שהיא יכולה לעקוץ איתו? יש לה עוקץ כי אם הדבורה מרגישה שמישהו רוצה לפגוע בה, אז היא מיד יכולה לעקוץ אותו בשביל שהוא יתרחק ושהוא יפחד ממנה. אפילו שהיא מאוד קטנה, היא יכולה לעקוץ עקיצה שתרחיק את מי שמפחיד אותה ממנה.
וואו, זה כל כך מרתק. וואו, ילדים יקרים, איזה מרתק. וואו, אני מסתכל על הפרח, בפנים בפנים. אתם יודעים מה הדבורה אוכלת? הדבורים אוכלות בעיקר צוף ודבש. ובשביל זה הן בונות את הבית שלהם. אתם יודעים?